אני סיוון, אני מנהלת את המרפאה של דוקטור רונה נדלמן. יש לנו 3 סניפים בהוד השרון, תל אביב ובראשון לציון. לפני הקורס חשבתי שאני יודעת להוביל תהליכים, אבל תמיד היה לי את החוסר ביטחון הזה להוביל את זה עד הסוף. מה שגרם לי להבין מההתחלה שזה קורס ברמה גבוהה, קודם כל התכנים, לחשוב אחרת, לעשות דברים אחרת. באתי עם כלים, יצאתי עם ארגז. היום אני מדברת גם מול הרופאים וגם מול הלקוחות בשפה מקצועית. אני לא חוששת להגיד את דעתי, אני מבינה את האסטרטגיה, את החשיבה הקלינית, מה באמת אני צריכה, מה באמת המטופלת מולי צריכה, מה באמת הרופא צריך, מה באמת צריך לקדם, שיווק, לנהל מרפאה, לתוכי מרפאה, תפסים, מלאכתיים, הכל. ועד היום אני יכולה להגיד שהקורס נותן מענה גם לבוגרות קורס. דורית מלווה את כל מי שאיתה, היא אישה מקצועית, מעוררת השראה, אכפתית, היא נכס. מי שמכיר אותה ונכנס לאיזשהו תהליך איתה, באמת זכות. להגיע לקורס CCIM זה השקעה בעתיד, השקעה בעצמך, לבוא מוכנה למטופלת, לדעת תהליכים, לדעת אסטרטגיה, איך ולמה, וגם בידע שלך כאשת מקצוע. לדבר בשפה אחרת, מקצועית יותר, חכמה יותר, רמה אישית. לקחתי מהקורס, יש לי ביטחון גם מול עצמי וגם מול הלקוח, מול הרופא. אני מובילה תהליכים ואני יודעת להוביל אותם. אני מסכמת את קורס CCIM כמקום שנותן לך ידע, ביטחון ואחריות מקצועית מול הלקוח.